אז היי לכולם וברוכה הבאה לעוד סרטון בערוץ, והפעם סרטון ה-DIY שציינתי שאני אעשה. אז בגדול כאן כרגע אני הולכת לעשות סרטון שגם פה ישולב בכמה סרטונים, כי את זה אני צריכה להוציא עם הצבת. אז אני בינתיים הוצאתי את החלק של פה, אז ככה שאת זה אני אראה לכם מה אני עושה. אוקיי, אז דבר ראשון, כאן יש את החלק הזה שבעצם הוא נפתח, אז אני פשוט נפתח אותו, ושנייה, ומה שעשיתי, חיברתי אותו לטבעת הזאת, ועכשיו בחלק השני יש לי גם עוד אחד כזה, אז אני בעצם אחבר אותו. כאן אני בעצם יכולה לעשות את זה עם יד אחת, אני מקווה, אז אני פשוט אראה לכם מה עשיתי. אז בעצם אני פותחת את זה בצורה כזאת ומשחילה אותו, זה לא פתח, אז אני פשוט אתפוס את הטלפון בצורה, זה לא עובד כל כך, אז אני פשוט אעשה בצורה כזאת. טוב, אז כמו שאמרתי, קצת הסתבכתי עם לעשות את זה ביחד עם הטלפון, אז פשוט חיברתי את זה בצורה כזאת. את החלק של ה-DIY השני שאני אעשה, אני בעצם אפתח כאן את הדברים האלה, וגם פה מאחורה ביחד עם הצבת, ואז בעצם אני אשים את האחרים עוד כמה שיש לי, וזה היה ממש מגניב. אז עכשיו בעצם מה שאני עושה, אני מוציאה את החלק הזה עם הצבת, ואני צריכה גם את היד השנייה שתעשה את זה, אז אני פשוט אראה לכם את זה כאילו כמו שאתם יכולים לראות. זה ממש שאני צריכה שתי הידיים בשביל בעצם לשחרר את זה. אז אני דקה אעשה את זה עם שתי ידיים ואני כאילו אחזיר אותה, אני אראה איך מה עשיתי. בעזרת הצבת באמת הוצאתי את החלק הזה, אני הולכת להוציא את זה בכל החלקים פה, אבל בינתיים אני יוצרת בחלק הזה שזה בעצם קשור לאחד הזה. כמעט למזמן מאזניים אני חייבת לסיים משהו שאני מתחילה אותו, אז ברגע שסיימתי עם הצד הזה, גם עברתי לצד הזה, פשוט הוצאתי את הכל. אז חיברתי עכשיו את הצד הזה לכאן, זה בא פשוט עם צ'ופצ'יקים כאלה, אז כאילו שמה שעשיתי, פשוט חיברתי את זה בצורה כזאת וסגרתי. כמובן שיש את החלק הזה, אבל כאילו מה אני אעשה? ועכשיו אני עוברת את הצד הזה, ואני אחבר אותו גם לכאן. כן, שנייה. שמעתי, אני בעצם פותחת ושמה את זה בצורה כזאת. אני פותחת את זה ושמה בצורה, טוב, אני צריכה על השנייה בשביל להחזיק את זה, אז זה מתחכה, אז אני לא יכולה. אני פשוט אראה לכם את זה אחת לחבר עליה. כאילו התיק נראה ככה, נראה ממש מגניב, כאילו זה בא עם החיבור כזה של טבעות, זה בא ככה, ממש נחמד. וזהו, זה התיק ה-DIY שלי, כאילו זה וזה קצת יותר גדולים אחד מהשני, אבל כאילו להחזיק את זה ככה, או לרוב הקטע של להחזיק את זה מכאן. וזהו, זה התיק ה-DIY שלי, וכאילו עכשיו הוא נראה ממש מושלם. וזהו, כאילו, זה המקום שלה שם. תודה שצפיתם, אל תשכחו לעשות לייק, להירשם על הערוץ, על הפעמון וללחוץ על הפעמון, בשביל תקבלו התראה בכל פעם של סרטון חדש. ביי!